כן. טוב, אז הבליידספוד עובד בכזה דבר. יש אור, בסדר? אמרנו חג האורות, נכון? אנחנו פה חנוכה. אוקיי, אז חג האורים. אוקיי, יאללה. חברים, חודש כסלו. הבליידספוד עובד בכזה דבר, יש פה חיישנים כל מיני, וזה כזה אפליקציה, זה ממש כשלואו-טק פוגש את ההייטק. אבל מה שאני אמורה לעשות זה אני מרביצה לזה, מכה קלה, לא צריך משהו חזק מדי, אפשר גם עוד רגע נעשה גם יד וגם רגל, והמכשיר, הפוד עצמו כווה אומרים? יחווה? איך אומרים את זה? כווה, ואנחנו עוברים לפעם הבאה. בסדר? אנחנו נעשה איזושהי דוגמה, ורק בשלושה, אחר כך נעשה בשש וגם נעשה איזשהו תשעות. כן, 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 נכון, בדקתי שזה בסדר. אני אראה לכם דוגמה, בסדר? אוקיי, יש פה עכשיו שלושה פודים. מי המתנדב הראשון או מתנדב ב'? שוש. אני אקשיר, תוך כדי תנועה. אני צריכה את מה אתה גם איציק? אוקיי. יפה אמר. יפה אמר.